פעם אחת במהלך טיול עם חיים ויטל, הארי אמר שיר. הוא לא כתב אותו. המילים פשוט נבעו מפיו בצורה טבעית, כמו מעיין המתגבר. הארי הדגיש כל מילה, כל אות, כל מחשבה עליונה. כך נולד השיר המפורסם של הארי. דע, כי טרם שנאצלו הנאצלים, ונבראו הנבראים, היה אור עליון פשוט ממלא את כל המציאות. ולא היה שום מקום פנוי, בבחינת אוויר ריקני וחלל, אלא הכל היה מלא אור אין סוף הפשוט ההוא. ולא היה לו לא בחינת ראש, ולא בחינת סוף, אלא הכל היה אור אחד פשוט, שווה בהשוואה אחת. והוא הנקרא אור אין סוף. בשיר הזה נמצאת כל חוכמת הקבלה. אפשר לכתוב עליו 1000 דוקטורטים, ובכל זאת אנחנו לא נוכל לפתוח אותו ולהוציא ממנו הכל מה שטמון שם. והנה אחר הצמצום, אשר אז נשאר מקום החלל והאוויר פנוי וריקני, באמצע אור האין סוף ממש, הנה כבר היה מקום שיוכלו שם להיות הנאצלים והנבראים והיצורים והנעשים. ואז המשיך מן האור אין סוף קו אחד שלו, מלמעלה למטה, המשתלשל ויורד תוך החלל ההוא, ודרך הקו ההוא האציל וברא ויצר ועשה כל העולמות כולם. אנחנו נצטרך לגלות במשך הדורות הבאים עד כמה שהארי הסתיר בתוך השיר הזה, כדי שאנחנו נגלה את העומק הקבלה שכבה אחר שכבה, ונגיע על ידי המימוש שלה לפסגת האנושות.